נמצא בתוך הקאפס, ומיקיתי לא נכון איזה כביש, ואני חושב עכשיו שבניין הוא כביש, אז אני במצב שאני לא יודע עליו, והוא לא מתיקי. יש קטגוריה רגילית שהיא עוד אכפת לנו ממנה, היא בגדול, היא הכי גדולה, לא רלוונטי, שנגיד יצאתי מהקמפוס ואני נוסע בצורה מעולה, הכל טוב ויפה, אבל בגדול בסוף, מה שאנחנו מנסים לעשות זה לעבור למצב שבו יש לנו הגדרת מערכת קטנה, בהרבה לא ידוע, בתוך מצב שהאריה 1 שלנו מאוד מאוד גדול, שבו הבאנו את רוב הבעיות מה-known unsafe לתוך known safe, והקטנו את האזור השלישי שבו אנחנו לא יודעים מה קורה וזה לא בטיחותי, ברמה שאנחנו מגדירים כבטיחותי מבחינה סיפור. אז כמו התהליך הגדול של סופי מגדיר בעיקיון המערכת, אנחנו עוברים עליו, אנחנו קוראים על דרה מאוד מגדרגת למערכת, אחר מכן אנחנו בעצמנו חושבים מה possible hazards, מה המצבים הבעייתיים שאנחנו יכולים להיות בהם, עוברים לבדוק הטריגרים, איזה טריגרים אנחנו יכולים לחשוב עליהם שיכניסו אותנו לתוך ה-hazardous areas האלו, קונים איזושהי אסטרטגיית ולידציה, ומסיימים. אז לפני שאנחנו נכנסים ממש לתהליך הוולידציה וווריפיקציה, זה חשוב להבין כמה מושגים וכמה מבנים בעולם, השלבים הראשונים של איך מגדירים את המערכת. אז כשאנחנו מדברים על מערכת, מהי מערכת, מחלקים אותה לשתי קטגוריות, רמת המערכת, הסיסטם, ורמת הפונקציונליות. אז הפונקציונליות מוגדרת בצורה מאוד פשוטה, מגדיר אותה על פי התקן SAE-J316, שפה אני מגדיר את תנאי הסביבה שבו אני פועל, את מצב הנהיגה שלי, ומתי פועל את הרכס, שזה היותר חדש הזאתי. מתי אני מתחיל להפעיל את הפונקציונליות הזאת, מתי אני מפסיק, וברמת הסיסטם, מה שאני רוצה לדבר עליו זה המגבלות שלו. איזה אסטרטגיות יש לי להפעיל על הנהג שאני עובר על תנאים? איך אני מפעיל לימיטיישן? איך אני מטפל על לימיטיישן? איך מערכות מחפות, איך מערכות פונקציונליות מחפות אחת על השני בבעיות הביטחוניות שלהם. זה יכול להיות דוגמא. כן, אני יכול להיות דוגמא. אני יכול לתת שלוש דוגמאות על הפילוק. אז נגיד דוגמה של ריינקיפינג סיסטם. נגיד אנחנו מנסים לבנות ריינקיפינג סיסטם ברמה שלוש, שפועלת, נגיד, בתנאי תאורה רגילית. אוקיי. כשאני רוצה להקנות, יכול להיות שיהיה לי בעיה שוואי, עשיתי הרבה קניות.
פניות ושכחתי לסגור את הבגאז'. הלימיטיישן שלנו יכול אפילו להיות ברמה יותר קטנה של להגדיר שהפונקציונליות לא פועלת כשהבגאז' שלי פתוח. מהשלב הזה אנחנו עוברים לשלב של hazards. hazards הם קצת יותר מסובכים, אבל בגדול אני רוצה להגיד את כל המצבים שעליהם אני הייתי מראש שהרכב שיהיה במקום לא בטוחי. אז אני לוקח את כל הסטריטלינג אבן שלי מהסיסטם, מגדיר hazard. ברגע שיש לי hazard ויש לי תנאי סביבה המתאים, זה מייצר לי מצב לא טוב, בסדר? ואז להילחם כל התנאים הסביבתיים, אני יכול להגדיר אם זה יגרום לי לנזק או לא יגרום לי לנזק. בדיוק באותה שיטה שיש ב-26-26-2. אז לדוגמה, אם יש לנו טריגר אבנט ראשוני ש... אולי נדבר על מערכת אז יש לנו, כמו בדוגמה הקודמת, יש לנו פחית על הכביש, שבו יש לנו, המקום שלנו לא כל כך זיהה אותו כמו שצריך, אז יש לנו operational situation הבעייתי. בפתחתי hazardous, ידידי אותה שאנחנו יכולים להגיד, יש לנו, יכול להיות שאני אבלום בצורה גדולה מדי וזה יגרום לרכב שמאחורי לעשות איתי תאונה. זה בעצם הגדרה של איך המאפשר של הר. אז אנחנו מסתכלים על האזר שבו חשבנו עליו, מתברים אותו עם סיטואציה כלשהי ואז לוקחים בחשבון את מה ש... הנהג עושה ומה ששאר הרכבים כפיש עושים. אז בשביל לעשות את זה אנליזה, אנחנו עוברים קודם על התנאים מאוד בדומה ל-26-26-2, אנחנו עוברים את ה-severity of יש לנו את הפרמטר A שזה severity, פרמטר C שזה ופרמטר E שזה exposure. סברתי, אני רוצה לראות שבכל מקרה אני לא אפגע במישהו. בכל vulnerability אני רוצה לראות שאני יכול לקחת את השליטה בחזרה, ו-exposure זה הפחות רלוונטי המצפיצי כאן. שיש לי תנאים שאני לא יודע עליהם, תפנו
כאילו, תפעל בצורה שאני מצפה. זאת כניסה יכולה ללכת נכון. מה עשות את זה? זאת אומרת, נותן מענה יותר תרחבי על עם ה-12-12 נדבר יותר על ה-bits and bolts של המערכת, של איך לראות את המערכת בפרט, את המערכות בעצמם, איך להרכיב מערכת. כאן נדבר על הסיטואציה שהמערכת נמצאת. אם אני נגיד, קשה לי לבדוק מערכת סטטיסטית על ידי התנאים של זה עדיין לא סיבה, לא לתת להמצאה להתקדם,
לעזור לאנשים ללמוד מה שיש פה. סבבה, אז טריגרינג אבנטס. טריגרינג אבנטס בגדול, קצת אמרתי את זה, השאלה על התגובה הקודמת, התגובה על השאלה הקודמת. טריגרינג אבנטס זה כל מצב שמכניס אותי לתוך חזר בספיק. בסנסורים זה יכול להיות הרבה דברים ביניהם, תנאי סביבה, תנאי מכניים, וכדומה, והאלגוריתמיקה זה יכול להיות גם תנאי הסביבה, גם המיקום שלנו, מה האינטרס פלקצ'ר שלנו, אם אנחנו מסכים על כבישים עירוניים, בעבר, וכדומה. וכל הפרמטרים שיכולים להיות ראש אני נכנס. אז כשעכשיו עברנו על מה זה הרקע של בדיקות הזאת, אנחנו עוברים לתוך הבדיקה עצמה. יש לנו שתי בדיקות בגדול. הראשונה זה verification. verification זה בדיקה מאוד פשוטה, ולא זה רשימת מכולת. יש לי את כל הטריגרים שאני יודע עליהם, ויש לי את כל הדברים שאני רוצה לבדוק. מעבר להם אחד אחד, זה לבדוק שכל הבעיות שהצגתי ברמה 2 שאני יודע עליהם הם לא בטיחותיים, באמת לא בטיחותיים. או להפך, כל המצבים שהגדרתי לא מבטלים, הם כן בביטוגים. זה ברמה הקצת יותר משעממת של התקן. כלומר, יותר מעניין זה על הרגציה. זה איך אנחנו מסתכלים על הבעיות היותר רחבות, את הבעיות. איך אנחנו מגלים טריגרים שלא ידענו להם מראש. אז הדבר הראשון שאנחנו מגדירים זה האינטרפס. יש לנו הרבה סוגים של בדיקות הרי שאנחנו יכולים לעשות. אנחנו יכולים לעשות הארדורים, אנחנו יכולים לעשות פרים טסטינג, אנחנו יכולים לעשות long-term data testing. אני רוצה לקחת את כל אחד מהתנאים האלו ולהגדיר מה היחס שלו בצורה סטטיסטית של כמה דברים אני הולך לפתור, כמה זמן אני הולך להריץ את הבדיקה הזאת לפני שאני עושה את הסרטיפיקציה. והדבר השני שאני צריך לעשות זה, אני צריך לעשות הגדרת מצבים כדי למנוע את המצב שבו אנחנו כבני אדם אוהבים מאוד לנסוע על נסיעות מאוד ידועות. אנחנו נוסעים לעבודה, אנחנו נוסעים 100 פעמים לעבודה, אנחנו נוסעים 200 פעמים לעבודה. מה שאנחנו רוצים לעשות זה למנוע את הבעיה שאנחנו נוסעים על אותו קטע הרבה פעמים. אנחנו צריכים להגדיר סיטואציה שלא יהיו נוחות ללכת לעשות. Yeah.
הראשון שאנחנו עושים, אנחנו מסתכלים על regulations בעולם, זה קלימטי, זה אינטוסות, תקנים של ISO, ובוחרים איזה סיטואציות הרלוונטיות, איזה רגולציות רלוונטיות לפני הבדיקה שלנו, ואז אנחנו בוחרים האסטרטגיה. בין אם אנחנו הולכים אינטואיטיבית, שזה הוולידציה, או דדוקטיבית, שזה יותר במובנים של ה-verification. אז דדוקטיבית, יש לנו את הטריגרים שאמרנו, ודיברנו עליהם מקודם, זה הקטרלות על הטריגרים. ליצור use cases, שבהם אני חושב שיהיה לי בעיות. דדוקטיבית זה יותר הגרלה אקראית. אני לוקח את כל הדברים שנעשה, ונעשה להם הגרלה. איך אני עושה את זה בפועל? אני בונה מודל, לוקח את הנתונים הסטטיסטיים של כל עירייה, של כל דבר, בונה מודל של סיכויים של דברים, של סימולציה. וזה אני בונה פס-פייל טסטינג, גם על ידי נתונים סטטיסטיים, ובודא שיש לי distribution של ה-error שלי על גבי המודלים של הפסון. אבל לצערנו הרב, תוכנה זה לא דבר מאוד פשוט לעשות, ולכן עם כל איטרציה של סוטיף, אנחנו חוזרים ומורידים את רמת הביצועים שלנו. בגדול, כי אנחנו מכניסים באגים, כי אנחנו לא תוכלים לבדוק תוכנה. אז אנחנו חוזרים על תהליך של סוטיף, עד שאנחנו מגיעים לסף פספייל שבו הגדלנו, שאנחנו הגדלנו. כן. אבל מה שמעניין כאן בסוף
פשוט במצבים האלו נותנים שליטה לנהג. אנחנו יכולים לשנות את הסקופ שלנו היותר, כמובן יותר רחב שלו, להגדיר, אנחנו מעבירים הדברים לנהג. אנחנו נגדיר את המיסיוס שאנחנו רואים מצד הנהג. כן. נעבור קצת ל-use cases יותר פרקטיים של זה, נעלה את השתובר מידי. המון טסלה, כל מקום שהאוטו פיילוט לא עובד, אז נכון. זה לא עובד ל-5. אבל זה לא עובד ל-5. בסדר, ואתה מקביל את ה-ODV שלך, אבל אתה מוסיף בטיחות. כן, בשביל זה נקראו ל-10 פרימים של... כן. סבבה, אז מערכת ADV. המערכת. Automatic emergency braking, שעושה braking גדול. טוב, עברנו לצד של חזר, אמרנו כבר, הפרוטנט של חזר שיש לנו כאן, זה, יש לנו unwanted event שבו ייכנס לנו רכב מאחורה. בגדול, אנחנו עושים רברסיה, אנחנו שואלים, האם מחר הוא בסדר? ומחר הוא לא בסדר, כלומר בן אדם יכול למות, או אם דבר נושא בסדר אז אפשר להשיג כאן. אם דבר נושא לא בסדר, אנחנו בודקים איזה טריגרים יש לנו כאן. אז לכל מיני של טריגר מסוים, זה שהאורגניזציה שלי לא טובה. אני משנה את הדברים. כן, אז אני רוצה לבדוק סדר את השני. בודק שהטריגר הזה לא בסדר, ראינו, אנחנו כן נתקף לבן אדם, אז אני מוסיף additional certification, שאני עושה לימיטציה לטריגר, כדי לא להתקף לבן אדם. אחרי זה אני בודק את המערכת, אני בודק, אני לא נתקלתי בבן אדם, נתקלתי את המערכת שהיא עושה כאן סיבוב לחום, אבל מה כן שכחתי לעשות? אני שכחתי לעשות המצב שבו הנהג לא קשור. העברתי לו את הפיקוד, אבל הוא היה בטלפון, היה קצת בוואטסאפ, לא ידע מה לעשות. אז זה לא מצב שבסדר. הטריגר הזה מגיע אותי שוב למצב שאני בהאזרד. מה אני אעשה? אני אעשה אימפלמנטציה שמעלה למערכת שבודקת עם הידיים שלו על ההגה, נגיד, ואני עושה את המערכת הזאת, ובודק. עכשיו עשיתי ורידיקציה, עשיתי ולידציה, אני רואה שאין מצב יכולתי לעשות איזשהו חר ממש של הרכב, שבו אני יכול להתעכב במישהו, כי יש לי גם את ה... רדנדנציה ופונקציונליות, וגם אני יודע שהנהג קשוב למה שאני עושה. בסדר? מכאן אנחנו ב-Offline Training Models. בגדול, הרבה אנשים אומרים, אוקיי, סבבה, יש לי עכשיו הגדרות לתוכנה X-Fix. אני יכול לבדוק מערכות ה-Deep Learning, מערכות סטטיסטיות, דברים ש... בגדול אי אפשר לבדוק ב-26-26-2. ההצעה, לדעתי, של סופית לא כל כך מספקת לבעיות האלו, היא בגדול אומרת את מה שכולנו יודעים כשאנחנו מאמנים מערכת. תתנו, תעשו אנוטציה, תעשו טריינינג ורפיקציה על דאטה פנימית, אז תלכו לדאטה חיצונית. והדיוק הזה שאין לנו שום באמת מדד לאיך אנחנו בודקים את זה. עכשיו שעשיתי את זה בצורת איור ותקן, עכשיו אני יודע לפתור את כל בעיית CNN בעולם. בגלל הבעיות, כן, נסתם, מודל פרופוליסטי, שהיא בעיות של לאסוף דאטה, לעשות אנוטציה, לבדוק את האנוטציה של הדאטה שלי. בעיות מקצה לקצה שסופית לא כל כך מדבר עליהן, הוא מציין אותן כעובדות. זאת אומרת, יש בעיה בזה, אולי נתקל בזה. תשתדלו להנגיד את ה... למזל את ה...
שאנחנו רוצים או לא מסכימים. כמובן, אנחנו רוצים לבדוק על מגוון נהגים, מגוון הסוגים של הנהגים ורכבים, ולבדוק שהרכבים שהאופטימיזציה שלנו, בין אם זה מבחינת תנאי סביבה או מבחינת הרכב עצמו, הם דומים או שונים זה מזה. והדבר האחרון שסוטיק מאוד מדבר עליו, שהוא מאוד מאוד קריטי לתהליך הרישום של מערכת סוטיקית, זה ההגדרה של המיסיס. הסוטיק מדבר על מצבים שבו הנהג בטעות משתמש במערכת לא נכונה. אז גם במצבים האלו אנחנו רוצים לקחת בחשבון ולזהות מה בעייתי לה. זה קורה בארבע שלבים. אנחנו יכולים, גם בלי השלבים האלו, בגדול אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, אני חושב שלא, שהנהג לא יעשה ככה, יעשה ככה. בסופו של דבר אנחנו רוצים שיטה סיסטמטית כדי להגדיר את כל הבעיות של הרכב. דבר ראשון שאנחנו עושים, אנחנו רוצים לדעת מי הסטייקהולדר שלנו. מי עושה את הפעולה הלא נכונה? האם זה הנהג או האם זה הנוסע? אחרי שאנחנו עברנו את השלב הזה, אנחנו עוברים לשלב של איזה דברים הוא יכול לעשות. יש הרבה דברים שהוא יכול לעשות לא נכון בגדול. מחוסר זיהוי של בעיה ברכב, ואם יש לו, אם המעצב מערכת שם הרבה כפתורים, הוא לא עולה בטוח איזה כפתור ללחוץ בטעות. לחץ על כפתור הלא נכון. יכול גם להכניס אותנו למצב של טריגר. יכול אפילו להיות גם דבר שלא חשב עליו. הוא אמר, אני רוצה לגרום לנזק, אני רוצה להשתמש במערכת שלי כדי לגרום לנזק. אז זה בהגדרות של ה-Foreseeable Misuse, זה הדברים הקייסים שאנחנו יכולים לדבר עליהם. הדבר השלישי שאנחנו בודקים זה איך הרכב מדבר עם הנהג, נוסע, איך הנוסע מדבר עם הנהג, איך ה-HMI פועלים, איזה אופציות יש לו במצב כדי להיכנס לטריגר. והדבר האחרון שאנחנו עושים, אנחנו כמובן בודקים את תנאי הסביבה, שבמקום מגיעים את הטבלה היותר הרחבה של כל המיסיוס שיכול להיגלם על ידי נהג או על ידי נוסע. וזה בגדול סוטיב. וכמובן יותר הבטיח, אנחנו מכירים את המערכת שלנו, מכירים מה החזרתים הבעייתים בו, מסתכלים ועושים וריפיקציה, ולידציה, כדי להגדיר מצבים, ובודקים שהנושא הנהג לא עושים פעולות שאנחנו לא רוצים שהם יעשו. תודה רבה, יש שאלות.
אם אני שואל אותך לדעתך, במערכות שאתה רואה, ברמה של התפקוד שאתה רואה, אם היום, ברמה של התפקוד של היום, היום אנחנו מסכים את זה, אם זה היה יותר או פחות מנהל? אם עונים על הקריטריונים שמוצבים בתוך סופית ב-26-26-2, אני רוצה להאמין שאנחנו נוכל לבנות תוכבים שירתת את התפקודים מנהל. זה סביר, זה הגדרה של סביר היום, אף בכלל לא עושה מיוחד היסטריה עם מיליון ברגע עובדים בקדם. אנחנו יודעים שהפגישות סבירות מהמערכות החדשות יהיו הרבה יותר גבוהות. האופטימיים חושבים על V10, שיהיו רק 100,000 עובדים בשנה, במקום מיליון ברגע. לא ברור שזה נכון שמספיק ב-10x. בבירור אנחנו יודעים שחמישה עמודים שהיו עד היום יכולים אוטונומיים קיבלו כיסוי תקשורתי לאין שיעור יותר גבוה מהמיליון ברבע האלה. ככה שלא, זה שהרכבים אולי יותר בטיחותיים, אני לא יודע. בתשובה לשאלה השנייה שלך אין לי מושג, אף אחד אין לי מושג איך התנהגו הרכבים האלה בניסויים ואם ישחררו אותם לכביש, מכיוון שאין מספיק מידע. כל הסימולציות שעשו עוד היום, כל הטענה שהריצו מיליוני קילומטרים, זה מספרים זעומים לעומת מה שדרוש. דרוש 3-4-5 סדרי גודל יותר כמות מלדעת מה יקדמים. ככה שהתשובה היא לא. זה שטיעון תיאורטי של בוא נשחרר אוטונומיות כי ירוץ במקום מיליון רק 0.5 מיליון, אפילו רק 100,000. זה לא אידיוטי, הדרך היחידה להגיע לשטח תהיה באמצעות עמידה בכל הקטנים, כולל מה שיצא מסודי, שיהיה תקסודי, וכאן נראה, ואחר כך את כל עקומת הלמידה בשטח, במצפות, בכל הערוכים שיהיו שם, בדיוק כמו שב-150 שנה, אנחנו לא 120 שנה, אנחנו לומדים את עקומת הלמידה, איך לצמצם ועומדים בדיוק רבים, בשתיים שנה. אין פה קיצור את זה, של הממשלות בסוף דבר קלות וזה, הגעתי בזמן שזה נקרא. בינתיים אנחנו נצטרך להסתפק ב-ADAS למיניהם, ועוסקים בינתיים מתוך הטבע האלה. Level 4, Level 5, לא קצת מהר יהיו, אבל ADAS-ים, Level 1, Level 2, יוצאים. Level 3 זה ויכוח ענק, דעתי האישית שלא, אין מקום לעשות ADAS, Level 3, זה מורכן בין אינטרנישן, כי Level 3 אנשים אם אתה אומר לבני אדם, אתה אוטו ינהג לבד, אתה תישאר לך ותשתיע, אנשים ילכו לישון באותו רגע. תן להם לבל 3, הם יחשבו שזה לבל 4. אז אל תמכור לבל 3, תעשה 1, 2, 4, 5. 1, 2, 4, 5, ו-4 יותר הרבה זמן. אולי במתחמים קטנים סגורים. בתוך שדה התעופה יכול להיות שיהיה רכב אוטונומי או מגורמים קטנים, אבל ADAS-ים יותר טוב. כבר יש, אני יודע שיש, אני אעשה את הרוסטר. אם תיאורטית, אני חושב שזה קצת קטנה, נעצור אותה, אני לא יודע. אם תיאורטית, אתה לוקח את מה שיש היום, לוקח כפר או עיר שלמה מספיקית ומלא אותה רק ברכבים כאלה, עוקב כמה רב, כמה נפגעים היו שם. אם יותר או פחות מאשר אם זה היה, נהגים את זה. אין לי לעשות זה, לתת תשובה אחת משמעית על זה, דעתה כאילו, שמה... אני חושב שכן, אבל כיוון אני דרך להגיד, אני לא יודע, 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 אני לא יודע,
10, ב-100, כמה שצריך, אז ייצרו לפעמים, וזה אפילו לא השאלה כמה הם באמת יותר מיוחדים או לא. לא, הוא זה שאחראי על הרגולציה שם, אז זה קצת
זה לא מה שסוטי בא לענות עליו. סוטי בא לענות על השאלה של יש לי מערכת, היא קיימת, לא איזה מערכת, יש לי מערכת שבניתי, אני רוצה לראות שבטיחותית. לא אומרת האם זה בטיחותי ביחס ועוד מערכות, אם זה בטיחותי. אני רוצה לדעת פרקטית כרגע שאני יכול לנסוע על כביש. כן. אבל לא מערכת, זה רכב שלם. לא, זה מערכת. סוטיף לדבר על מערכת. אבל בלי להיות מסוגל לסמן את כל האינטראקציה עם המערכות האחרות, אתה רוצה בצלפה בסימולציה מאוד קצרה. אתם נכנסים בהסכמה. מה שאתה בודק זה את המערכת, אתה בודק אותה על ידי מערכת על זה. זה כן. זה אותו דבר, אתם מסכימים? אני אענה שקרה. מסכימים. מה אתה יודע לספר לנו על הסטטוס הפוליטי, המעמד של הסוטים? האם מישהו משתפר? מי משתפר? מתי זה גישה? סוטים? וואי, זה אותו שאלה. סוטים זה תקן מאוד חדש. זה תקן שצריך למשהו כמו חצי שנה, אם אני לא טועה. קפץ. זה קפץ. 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 זה לא תקן. זה אולי יהיה תקן. יכול להיות שזה יבוא גם יום שילוב של לתוך אספקטים שהם יותר תקן, יעברו כנראה להיות חלק מהניסיון של שתיים, ובריאות יציאה הבאה שלה. מי משתמש בזה כרגע? יש הרבה דיבור על זה, אין מישהו ש... אין דרך תעשו את זה. סליחה, אין דרך אמיתית לעשות אססמנט או סטיפיקציה לפי סוטים. סוטים בגדול אומר, קודם כל אתה רק ללכת מה ניתוח, אחרת אנחנו לא אחראים. דבר שני הוא אומר שמה שמנדטורי בו זה רק כותרות, רק הגול. אז בסדר, והגול זה כל כך אבסטרקטי. הוא עדיין לא בשל להיות כלי עבודה אמיתית. הוא ניסיון לתאר מה מביט עיניהם כרגע, מה יש לסכם את הידע כרגע, ולהתחיל להתקודם לדור הבא. הדור הבא זה כמו המאמר של אמנון שעשוע ודברים נוספים, שנסים לקדם את זה עוד, וזה עדיין לא ברור. זה work in progress וכולם מוזמנים להצטרף לוועדה של סוטיף ונמשיך לקדם את זה. סוטיף זה תקן שנכתב על ידי best practices שהיו בעולם כרגע, ויצא מאוד מהר לגעת מהשלב הרעיוני עד השלב שהוציאו את הפעס, וזה עכשיו עובר תהליך של מידוד להיות היותר תקני. Gracias.